אחד הדברים שאנחנו מתמודדים בדור שלנו זה עניין הפרנסה. כיצד, מה עלינו לעשות כדי להמשיך ברכה בפרנסה שלנו? שתהיה הפרנסה בדרך של ברכה ויהיה לנו סייעתא דשמיא בכל עניין הפרנסה. אומר רבנו, אחד הדברים היסודיים ביותר להמשיך ברכה בעניין הפרנסה זה על ידי שאדם זוכה לשמור את הדיבור. מה הכוונה לשמור את הדיבור? דבר ראשון, בוודאי לא לדבר לשון הרע. ככל שאדם נמנע מלדבר על אחרים דברים לא טובים, רכילות וכדומה, הוצאת שם רע, על ידי זה כבר הוא מתחיל למשוך ברכה בתוך הפרנסה שלו. לאחר מכן יש להקפיד גם להשתדל, כמובן כל אחד לפי יכולתו והמציאות שלו, לא לדבר סתם דברים מיותרים, גם שזה לא לשון הרע. אפשר לדבר על פוליטיקה, אבל לא צריך 4 שעות לדבר על פוליטיקה. אפשר לדבר על כדורגל, מי שאוהב כדורגל, אבל לא צריך לבזבז חצי יום בלדבר על כדורגל. פירוש הדבר, להשתדל לקדש את הדיבור שלנו. לקדש את הדיבור שלנו, לראות כמה אנחנו יכולים לדבר מתורה ואמונה ודברים הכרחיים. נכון שאנחנו צריכים לפעמים לעסוק בענייני חול, ענייני העולם הזה. אין בזה שום פגם. מה שאנחנו צריכים, מותר לעשות את זה, בזה לא מקלקל. אבל להרבות בדברים בטלים שהם מיותרים ואינם נצרכים, מונע את הברכה בפרנסה. אומר רבי נחמן, ככל שאדם זוכה לתקן את הדיבור שלו, שיהיה דיבור בלי לשון הרע, בלי הוצאת שם רע, ולהימנע מלדבר דברים בטלים, על ידי זה ממשיך ברכה בפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.